אוקיי, סרטון הסבר איך אנחנו בעצם משתמשים במערכת. אז השלב הראשון יהיה להתחבר למערכת, הכי נוח זה לעשות את זה עם גוגל. נלחץ רגע על הכפתור, נבחר בחשבון הזה. המסע הראשון שאתם תראו לאחר ההתחברות, אם זה פעם ראשונה, זה בעצם שאתם ממתינים לאישור מסך הזה. ממתינים לאישור על ידי אדמין, זה נטו מטעמי אבטחה. בואו רגע נאשר את החשבון הזה. יש לכם פה את הכפתור שתוכלו לבדוק כל פעם את הסטטוס. וברגע שאישרתי את החשבון, נלחץ שוב על צ'ק סטטוס, ואתם תעברו ישר למערכת. בעצם עכשיו אתם יכולים להשתמש במערכת. כרגע אין נתונים, זה מסך הבית. השלב הראשון שאנחנו צריך לעשות זה להוסיף קבלן. נלך למסך של קונטרקטורס, נעשה add קונטרקטור, נבחר פה בשם של הקונטרקטור, אימייל שלו, נוסיף כתובת כמובן. שוב, אתם לא חייבים, זה נטו בשבילכם. לאחר מכן אנחנו נבחר את ה-Commission שאנחנו סיכמנו עם אותו עובד שלנו, אפילו להעלות לוגו ולשים את הטלפון שלו. אוקיי? נשמור את זה. לאחר שיש לנו בעצם עובד במערכת, אנחנו נרצה לעבור למסך שלו, ודבר ראשון שנעשה, נוסיף עבודה. יש לנו פה אופציה של להוסיף עבודה בצורה של טקסט חופשי, או להכניס עבודה בצורה ידנית. אוקיי? אני מאוד אוהב את השיטה של טקסט חופשי, תוכלו להעתיק ולהדביק את הסגירה שהטכנאי העביר לכם. אוקיי? יש לכם פה מצד ימין, בעצם מדריך איך להכניס עבודה בצורה תקנית למערכת. אני רגע יעתיק את זה ואשתמש בזה, נעשה לזה פארס ותראו איך בעצם המערכת שלנו שולפת את הנתונים בצורה אוטומטית. יש לנו בעצם את השם של הלקוח, כתובת, טלפון, תאריך של העבודה, כמה נסגר העבודה, חלקים של החברה, חלקים של הקבלן, כמה שולם לחברה וכמה שולם בעצם לקבלן שלנו. למטה יהיה לכם את הכפתורים של Save ולהוסיף עוד עבודה ישר, או לשמור וישר לעבור למסך קבלן. שימו לב שיש פה לוגיקה שלא תיתן לכם לטעות. אם הטוטל מחירה שונה ממה שמחזיקים גם החברה וגם הקבלן, בסך הכל אז בעצם משהו לא תקין והוא לא ייתן לכם לשמור את העבודה. אוקיי? ברגע שהכל תקין תוכלו לשמור את העבודה. אני רגע אשמור ויוסיף עוד אחת טיק טק. נשתמש שוב בדוגמה הזאת, נדביק אותה, נשנה קצת את הפרטים. עכשיו אני אכתוב רק paid by CC, בעצם שולם ישירות לחברה, טכנאי לא קיבל כסף, ונשנה גם את הפארטס. אם אני אכתוב רק פארטס, זה אומר שזה פארט של הטכנאי. אוקיי? לא ציין משהו אחר, זה ישירות פארט של הטכנאי. אוקיי? נשנה גם את הסכום, נשנה גם את השם של הלקוח, טלפון, את הכתובת וגם את התאריך. נלחץ שוב פעם פארס. רגע, לפני זה שוב נדגיש שהחלקים, לא ציינתי של מי הם, אוטומטית זה יהיה של הטכנאי, אם לא ציין שום דבר. לגבי CC זה ילך, קרדיט קארד ילך ישירות לחברה. אוקיי, נלחץ שוב פעם פארס, ובעצם נראה את הפילטור הבא. שוב פעם, שם של הלקוח, כתובת, טלפון, תאריך, הסכום ששינינו, כמו שאתם רואים, בעצם רק הטכנאי היה לו חלקים, והלך בכרטיס אשראי, בעצם רק החברה קיבלה את הכסף. אנחנו נשמור ונלך למסך של הקבלן. מסך קבלן בעצם מפולטר, הדברים פה מפולטרים לפי תאריכים. אנחנו נבחר this year כי העבודות שבוצעו היו במאי. אוקיי? אתם יכולים גם לבחור לפי תאריך ספציפי, לבחור ישירות את מאי. אני זוכר ששם היו עבודות, ובעצם זה העבודות שייצגו לכם. אוקיי? אז יש לכם קצת נתונים על העבודות האלה, כמה עבודות היו, טוטל מחירה ובעצם הממוצע. אתם יכולים ללחוץ על העבודה עצמה, לשנות כל מיני דברים. והדבר הבא שבעצם נרצה לעשות, זה להפיק דוח לאותו טכנאי על פי התאריכים האלה. נלחץ על Generate Report, נבחר את הקונטרקטור, נבחר את התאריכים שאנחנו רוצים להפיק דוח עבורם. נלחץ על Filter Jobs, בעצם זה העבודות שהיו לנו בתאריכים האלה. נלחץ על Generate Report, וברגע שלחצנו Generate Report זה הדוח שלנו. יש לנו פה קצת נתונים, בעצם החשובים ביותר מופיעים למעלה, ויש לנו גם את הטבלה עם פירוט רחב יותר על כל עבודה, והכי חשוב זה למטה הסיכום הכללי מחייב כסף למי וכמה.
שימו לב שאתם לוחצים על Save Report, אם לא לחצתם Save Report זה לא ישמור לכם את זה. אחרי ששמרנו את הדוח, זה יופיע לנו בהיסטוריה של הדוחות, עם סטטוס, כרגע זה Not Paid. אם נלחץ על הדוח, אנחנו בעצם נראה את כל הנתונים של הדוח, עוד פעם מי חייב כסף למי וכמה, ואנחנו יכולים לשנות את הסטטוס למרקס פיין ברגע ששולם, אנחנו יכולים לשלוח את זה ישירות לאימייל של הטכנאי, ואנחנו גם יכולים לעשות אקספורט כקובץ מסוים, בואו נבחר נגיד ב-HTML, נבחר פה את השם של הקובץ, נלחץ על אקספורט, הקובץ ירד, אנחנו יכולים לפתוח אותו, וככה בעצם נראה הדוח שאתם יכולים לשלוח לטכנאי, עם התאריך, עם השם שלו, עם ה-ID של הדוח, כל הנתונים ופירוט מלא בטבלה, ושוב למטה מי חייב כסף למי וכמה. אוקיי, אותו דבר אתם יכולים גם לשלוח ישירות באימייל, או להוריד את הקובץ כקובץ אחר, כ-PDF או CSV, אוקיי, ואתם יכולים גם לשנות את הסטטוס למרקס פייד ברגע שסגרתם את הבלנס עם הטכנאי שלכם. שימו לב שבצד שמאל למעלה מופיע לכם תמיד הבלנס, אותו בלנס יופיע תמיד גם במסך הבית, ומסך הבית בעצם זה בלנס עבור כל הטכנאים, וגם למטה כתוב לכם אם הטכנאים חייבים לכם או אתם חייבים. אם תלחצו על הכפתור של View Balance, אתם תראו בעצם את כל הדוחות שעוד לא שולמו, אוקיי? כל הדוחות שעוד לא שולמו. אם תלכו למסך של קונטרקטור, לקבלן עצמו בעצם, אתם תראו גם את הבלנס הספציפי עם אותו קבלן. אוקיי? זה יכול להיות שונה ממה שאתם תראו בדשבורד, כי בדשבורד, שוב, זה עבור כל הקבלנים. אוקיי, אז בעצם בואו נסגור רגע את הבלנס, נלך למסך של הקבלן עצמו. ברגע שימו לב שכרגע הבלנס מופיע בצד ימין למעלה, ואנחנו יכולים לראות את הדוח שלא שולם, אם נבחר בתאריכים ונלך ל-Past Reports, ואנחנו בעצם נוכל לשנות את זה ישירות מפה במסך של הריפורטים, אוקיי? שנה את זה רגע מפה, נעשה Markets Paid, ואתם תראו שהבלנס הוא כבר 0. אותו דבר יהיה לכם גם במסך הבית, אלא אם כן יש לכם עוד בלנס פתוח עם שאר הטכנאים. אוקיי? ועכשיו זה מסך הבית שתוכלו לראות שם קצת נתונים. כמובן, ברגע שיהיה לכם יותר עבודות ויותר טכנאים, אתם תוכלו להפיק מזה את המרב. מסך סופר מעניין זה הפרפורמנס, בעצם ביצועים. זה יכול להיות ביצועים של הטכנאים שלכם, זה יכול להיות ביצועים גם של העסק שלכם. זה הכל עובד לפי תאריכים, בחרנו את השנה הזאת. כמובן שאם היה לכם שוב עוד טכנאים, היה יכולת להשוות ביניהם. אם נלך למסך של בעצם ההשוואה ביניהם, אז פה אתם תוכלו לעשות סלקט לכל הטכנאים, ובעצם לראות ממש בצורה של צ'ארט את הנתונים, וגם פה במצב של מטריקס אתם תוכלו לראות מי הטכנאי שצריך יותר דגש וחיזוק. גם ביצועים של העסק זה תמיד יהיה בהשוואה, אם נגיד בחרת this year, אז תמיד יהיה this year ו-last year, שהוא יוכל להשוות למשהו. אם נשנה את זה נגיד למשהו אחר, אז עוד שנייה אתם תראו, נשנה את זה אולי ל-this month, ואתם תראו this month ו-last month, אבל שוב, כרגע אין נתונים, אז זה לא כל כך נותן לנו איזשהו משהו. ברגע שיהיה לכם יותר נתונים, יותר עבודות, יותר טכנאים, תוכלו להפיק מזה באמת המרב. נחזור למסך הבית, שימו לב שבלנס עכשיו הוא 0, בעצם סגרנו את הדוח, ושימו לב שאתם תוכלו לראות את ההיסטוריה של הדוחות במסך של הריפורטים, תוכלו להיסטוריה ובעצם תראו פה את כל הדוחות, בלחיצה תראו מה קרה שם, מה בעצם היו הנתונים באותו דוח, וזהו בגדול. אני מאמין שהמערכת הזאת תיתן לכם קצת סדר, נוחיות, תפיקו דוחות בקלות, תראו נתונים ממש מול העיניים שלכם, לטכנאים שלכם, לעסק שלכם, ותוכלו להפיק מזה את המרב, רק לעלות ולהשתפר. אם יש לכם איזושהי שאלה, תרגישו חופשי, אני אשים פה בתיאור את כל הפרטים, ושיהיה לכם בהצלחה.